תודה רבה לכולם. האמת שזה ממש מרגש אותי להיות כאן הערב, להימנות על מדליקי המשואה הערב, המשואות הערב, ובעיקר זו הזדמנות, ישי, להגיד תודה לך וליש גבול על 21 שנות, כן? על 21 שנות טקס אלטרנטיבי של הדלקת משואה, כבוד גדול להיות בין מדליקי המשואות הקודמים וגם הערב. אני חייבת להודות שאני מתרגשת, תודה על קבלת הפנים. אני בסיטואציה כזאת שאני עוד לא יודעת איך להגדיר את עצמי, אז זה הכל לשעבר כרגע, אבל בתור לשעבר יש לי גם מה להגיד על העתיד, ואני חייבת לומר שאני נמצאת ברגע שבו אני מתרגשת שמדינת ישראל חוגגת 70. מתרגשת וכואבת שבזמן שהיא חוגגת 70 היא מציינת 50 שנות כיבוש, 50 שנות שליטה על עם אחר. ואני פונה מכאן לראש הממשלה נתניהו, ואחרי ששמעתי את הדברים של בומה אימבר ואתמול באירוע של פורום המשפחות השכולות ולוחמים לשלום, אני שואלת כמה שנים נמשיך להקיז זה את דמו של זה? זה לא יכול להימשך יותר. בשנת ה-70 למדינה ישראל הופכת להיות יותר ויותר אלימה, פחות ופחות דמוקרטית, מדינה מסוגרת, פרנואידית, משיחית משהו, מדינה שמגרשת פליטים מבקשי מקלט, שמפלה את אזרחי ישראל הערבים, מדינה שבה חבר כנסת קורא לבטל את פרס ישראל של הסופר דוד גרוסמן, וארגון ימין קיצוני קורא לקרוא את ספריו, לשרוף את ספריו, ליתר דיוק, לקרוא ולשרוף את ספריו. זו המדינה שאנחנו רוצים בשנת ה-70. באיזה מציאות אנחנו חיים? לא, אנחנו לא. ואני חושבת שזו ההזדמנות להגיד תודה לא רק ליש גבול, גם לכל ארגוני החברה האזרחית שנמצאים תחת מתקפה מתמדת. ארגוני החברה האזרחית ויש גבול בראשם שקורא לסרב לשתף פעולה עם הכיבוש, הם אלו שמצילים את כבודה של החברה הישראלית. כן, בהחלט מגיע להם. כשממשלה שולחת או מדינה שולחת חיילים לראות במפגנים לא חמושים, וכשתוקפים את הקרן החדשה לישראל בצורה ממסדית, מאורגנת, ומחוקקים חוקים גזעניים ואנטי דמוקרטיים, אני גאה להיות איתכם כאן היום בין אלו שמתייצבים ואומרים יש כאן סיכוי, אני מאמינה בזה, לחברה צודקת, ברוח עקרונות מייסדיה, ברוח עקרונות מייסדי מגילת או מנסחי מגילת העצמאות. יש גבול לחופש, לסיום הכיבוש, לשלום, לשוויון ולא לגזענות. זה המסר שלנו מכאן הערב. אז תודה רבה לכם על הכל. Thank you.